היי, שלום, היי, אני גוליץ. ואני בנק. אני ניננה. רוצים לשמוע משהו? אני בדרך הביתה. וואו, איזה גשם יורד. כן, זה ממש גשם חזק, ממש מבול. כן, יורד ממש מבול עכשיו. יש לנו הרבה מזל שמצאנו את העץ הזה ואנחנו יושבים תחתיו והוא מגן עלינו מהגשם. נכון, באמת יש לנו הרבה מזל שמצאנו את העץ הזה. כן, אבל קצת כבר משעמם לי. אנחנו רק יושבים ויושבים. אז אולי כדאי לנו לשחק איזה משחק. כן, בואו נשחק משחק. איזה משחק נשחק? יש לי רעיון. אני אסתכל סביבי, ואז אני אראה משהו, ואז אתם תצטרכו לנחש מה אני רואה. אז אתם תשאלו אותי שאלות של כן ולא, ולפי זה אתם תדעו על מה אני מסתכלת. אני אוהבת את המשחק הזה. גוליץ, הבנת? כן, הבנתי. אוקיי, אז אני אתחיל. רגע, ניני, הסתכלת על משהו? יש לך רעיון בראש? רגע, אני מסתכלת סביבי. אל תסתכלו על מה אני מסתכלת. אנחנו לא מסתכלים. אוקיי, כן, יש לי רעיון. טוב, אז אני מתחילה לשאול שאלות. אוקיי, תתחיל. זה בצבע צהוב? לא, זה לא בצבע צהוב. זה בצבע ירוק? לא, זה גם לא בצבע ירוק. אוקיי. זה קרוב או רחוק? לא, מיניק, את לא יכולה לשאול אותי אם זה קרוב או רחוק. את צריכה לשאול אותי שאלות של כן ולא. ואת יכולה נניח לשאול אותי אם זה רחוק, ואז אני יכולה להגיד לך אם כן או לא. אוקיי, בסדר, הבנתי. אז זה רחוק? לא, זה לא רחוק. אוקיי, אז זה אומר שזה קרוב. אני חושב שאני יודע מה זה. אוקיי, גולית, מה זה? רגע, אני אשאל עוד 2 שאלות לפני. אוקיי, בסדר. יש לזה רגליים? כן, יש לזה רגליים. זה בצבע אדום? כן, זה בצבע אדום. אני יודע, זאת החיפושית פה שהולכת לידינו. נכון, באמת הולכת לידינו פה חיפושית. כן, גולית, זאת באמת החיפושית, כל הכבוד. וואו, תראו איזה חיפושית יפה ומעניינת. כן, היא באמת ממש יפה ומעניינת. אני בחיים לא הסתכלתי על חיפושית ככה מקרוב. כן, וואו, תסתכלו, על 2 הכנפיים שלה, הן בצבע אדום, ויש עליהן ציורים בצבע שחור, וזה אותו ציור על 2 הכנפיים. נכון, וואו, כמה זה מיוחד. כן, אני אוהב חיפושיות. כן, אני לא ידעתי שהן ככה יפות. אני עכשיו גם מאוד אוהבת חיפושיות. אוקיי, אז מה נעשה עכשיו? מה נשחק עכשיו? תני לי לחשוב. אני יודעת. בוא נשחק את המשחק של האסוציאציות. משחק אסוציאציות, אני ממש אוהבת. משחק מה? משחק אסוציאציות. משחק אסוציאציות זה שאני אומרת משהו שאני חושבת עליו, ואז אתה אומר את הדבר הראשון שזה מזכיר לך.
אז אני אומרת משהו, ואז אתה מיד אומר משהו, שזה הדבר הראשון שחשבת עליו, אחרי שאמרתי את מה שאני חשבתי עליו. אתה מבין? נראה לי שכן. אוקיי, אז תקשיב גולית. אני אתחיל, אחר כך דני תמשיך, ואז אתה תבין כבר את החוקים, ואז אתה תמשיך. בסדר? כן, בסדר גמור. אוקיי, אז דבר הראשון שאני אגיד תפוח. כי אני באמת אוהבת לאכול תפוחים. אוקיי. אז אני אגיד שאני אוהבת לטפס על עצים, כי תפוח גדל על עצים. אוקיי, הבנתי את המשחק. אז אם את אומרת עצים, אני חושב שאני חושב על עצים, הדבר הראשון שאני חושב עליו זה עלים. יפה, עלים. אז עלים למזכיר שלכת. אני אוהבת בשלכת שאפשר לדרוך על העלים, וזה עושה צלילים של רשרושים. צלילים של רשרושים מזכיר לי מוזיקה מרגשת. אם אתה אומר מוזיקה מרגשת, אז מה שכשאני מתרגשת, זה עושה לי לבכות. אני בוכה כשיש לי פצע. כשיש לי פצע, אז אני אוהב שנותנים לי עליו נשיקה. יפה. נשיקה נראית בדיוק כמו תות. תות. אוי, איך אני אוהבת תות. תות מזכיר לי עוד פרי שאני אוהבת. תות מזכיר לי תפוח. זה המילה שאמרתי בהתחלה. אוי, נכון, יצא לנו ממש סיבוב מושלם. תראו מה זה, נפסק הגשם. וואו, נכון. והנה כל העננים גם זזים. אפשר לצאת ממתחת לעץ. היי, וואו, תסתכלו על השמיים. וואו, אני לא מאמינה. זאת קשת. קשת בענן. רגע, אני חושבת שמתחת לקשת אני רואה עוד קשת. כן, קוראים לזה קשת כפולה, שיש קשת בענן, ומתחת לקשת בענן יש עוד קשת בענן. זה אומר שכל צבע עכשיו שאנחנו רואים אותו פעמיים. וואו, זה הדבר הכי יפה שראיתי בחיים שלי. אפילו יותר מהחיפושית? כן, אני חושבת שהקשת בענן יותר יפה מהחיפושית, למרות שגם החיפושית הייתה ממש יפה. וואו, תראו איזה מיוחד זה כל כך יפה. כן, ותראו מה קורה שם על ההרים. מה זה? זה שלג. יש על ההרים שלג. כן. וואו, זה כל כך יפה, אני לא מאמינה. היה כל כך הרבה עננים שהם הסתירו לנו את כל היופי הזה. כן, כל היופי הזה קרה בזמן שירד גשם והיו עננים. נכון, בגלל שהיה גשם יש קשת, בגלל שהיה גשם יש על ההרים עכשיו שלג. וואו, איזה דבר מגניב. אתם יודעים שכל פתית שלג שונה מהשני? מה זאת אומרת? זה אומר שכל פתית של שלג הוא שונה מהפתית השני. אבל מה זה
תראי, כל השלג נמצא ביחד. איך אפשר בכלל להבדיל בין משהו אחד לשני? דדדה, תקשיבי, זה ממש פשוט. זה כמו שכשיורד גשם, אז יש טיפות של מים, נכון? אבל אז למטה, כשהן מגיעות לאדמה, הטיפות של המים, אז זה שלולית. ובתוך השלולית את לא יכולה לראות את הטיפות של המים, את רק רואה את השלולית. אבל כשהשלג יורד, לפני שהוא נערם, וזה נהיה פשוט הרבה שלג, לאט לאט הם יורדים מהשמיים, וזה נקרא פתיתים של שלג, וכל פתית של שלג נראה שונה. כן, זה נשמע גם הגיוני שכל אחד יהיה שונה. כמונו, כל אחד מאיתנו שונה. כן, אנחנו שונים, אבל אנחנו גם ממש דומים. הנה, תראה, נגיד, אנחנו כולנו צוחקים מאותן בדיחות, אנחנו כולנו בדרך הביתה, אנחנו כולנו אוהבים שוקולד ולשחק משחקים. כן, נכון. אבל אם מישהו עכשיו יבוא לדבר איתנו, הוא יראה שגם אנחנו שונים. הוא ישמע שהקול שלנו שונה, והוא יראה שאנחנו נראים קצת אחרת, ויש לנו גובה שונה, וגם אופי שונה. כל אחד מאיתנו קצת שונה. כן, זה נכון. זה באמת ממש מעניין. כן, גם בין הפתיתי השלג יש דמיון, הם כולם לבנים, הם כולם הולכים לאותו מקום, אבל הם גם שונים. כל אחד קצת דומה וקצת שונה. זה ממש מעניין. כן, אתם יודעות שכשאני מסתכל על ההר, שיש עליו עכשיו שלג, זה ממש עושה לי חשק לגלידה. בא לך עכשיו גלידה, אבל ממש קר. כן, אבל איך שאני רואה את השלג על הפסגה של ההר, זה מזכיר לי גלידה, ועכשיו אני רוצה לאכול גלידה. כן, אבל אין מאיפה לאכול גלידה. נכון. למרות שאם אני אעלה רגע להר ואביא שלג, ואתן בינתיים תלכו לקטוף קצת פירות, ואז אנחנו נמעך את הפירות לתוך השלג, אז זה יהיה משהו שקצת דומה לגלידה. אתה חושב שזה יהיה דומה לגלידה? אני חושב שכן. אולי זה יהיה קצת יותר דומה לברד, אבל עדיין זה יהיה מתוק וזה יהיה קר וזה יהיה טעים. אתן רוצות לנסות? אני רוצה לנסות. מיניק? כן, קצת קר לי בשביל לאכול את זה, אבל זה נשמע מגניב וזה נשמע כיף, אז כן, בוא נעשה את זה. טוב, אז אני עולה לטפס על ההר להביא קצת שלג, ואתן בינתיים תלכו לקטוף קצת פירות. בסדר. מה נקטוף? אפשר להביא תותים. יש גם את האוכמניות ויש בננות? אוקיי, עכשיו פתאום באמת נהיה לי חשק לדבר הזה. בסדר, אז נתראה אחר כך ובהצלחה. בהצלחה גם לך, טיפוס מענה. אוקיי, תודה, להתראות בינתיים. זהו חברים, עד כאן להיום. נתראה בפעם הבאה, יחד עם ניני נענה, מיניק וגוליץ, בדרך שלהם הביתה.